ענק של ספרים בעידן הבינה המלאכותית. הכלי השלם ללמידה. ענק של ספרים זו פלטפורמת כתיבה חדשנית, המציעה כלים לעידוד כתיבה לתלמיד, לצד כלים לניהול למידה, מבוססי בינה מלאכותית. כלים אלו יעזרו למורה ויחסכו זמן רב ביצירת משימות, בדיקת עבודות, מתן מישוב והמלצות לשיפור. היתרון הגדול של פלטפורמת ענק של ספרים הוא ביצירת למידה חווייתית ומרגשת עבור הילדים. בדרך זו, הם מתגברים על חסם הכתיבה ואף יכולים לפרוק רגשות. בעזרת ספרייה עשירה של דמויות, רקעים, כלי ציור וכלי כתיבה, ילדים יכולים ליצור ספרים יפהפיים בקלות ובמהירות. התוצר המרשים יגרום לילד גאווה, יספק לו תחושת הצלחה ומסוגלות, ויחזק את הביטחון העצמי שלו. הילדים יכולים לשתף את הספרים עם חבריהם לכיתה, ההורים והעולם. הם יכולים להקליט את עצמם מקריאים, וגם להדפיס את הספרים שלהם כמזכרת נהדרת. למורים יש מערכת ניהול למידה הכוללת שליחת משימות ומעקב אחר התקדמות, יצירת קבוצות עבודה ותקשורת עם התלמיד. השנה גם הוספנו מכלול כלי בינה מלאכותית שיחסכו למורים זמן רב ומשאבים. ניתן ליצור משימות בלחיצת כפתור על ידי בחירת שכבה, מקצוע ונושא. המערכת תייצר משימות יצירתיות ומגוונות. כאשר התלמיד יסיים את המשימה, היא תיבדק על ידי כלי הערכה חכם שיספק משוב, הערכה, המלצות לשיפור ואפילו תקציר. את המשוב ניתן לערוך או לשלוח ישירות לתלמיד. המערכת גם כוללת את דלי 2, המאפשר ליצור כל תמונה שהיא בעזרת הקלדת תיאור. מה דעתכם על חתול משחק עם סנאי? זה היה קל! ויש גם את צ'אט GPT בעברית, המאפשר לדבר עם דמויות מפורסמות ולהפוך כל תשובה למשימה או לספר. לדוגמה, משימה לחג השבועות ולשלוח אותה לתלמידים. או לבקש מהרצל את סיפור הקמת המדינה ולהפוך אותו לספר בלחיצת כפתור. הצ'אט זמין גם לתלמידים, והם יכולים לשוחח עם הרצל, דוד בן גוריון ואפילו סופרמן. זה הופך את הלמידה למהנה וחווייתית. הילדים גם יכולים לקבל תמיכה רגשית מהחבר שלהם בצ'אט. ענק של ספרים עם כלי הבינה המלאכותית היא מערכת מתקדמת, ועם זאת קלה לשימוש. תחסוך זמן למורים ותקדם את התלמידים במהירות ובהתלהבות.